ברוכים הבאים. אנחנו כאן בשידור חי של תוכנית הרלי של צבאות השם. לפי מיטב המסורת, אתם הורגלתם הצופים בבית לצפות בכל חודש בתכנים החסידיים לצד התכנים היהודיים שאנו מציגים בפניכם. הפעם אנחנו נאלצים לשנות את התוכנית, וזאת בעקבות פרשייה מסעירה, גניבה גדולה בבית רבה. שמעתם בטח פרטים. ספרי קודש, כתבי יד נדירים, חלקם של אדמו"רי חב"ד רבותינו נשיאינו. אנחנו כאן באולפן עצרנו הכל כדי לנסות לברר כל פיסת מידע שקשורה לפרשייה הזו. מתחילים מיד. את התוכנית הזו אנחנו פותחים בתפילה להשם שיעזור לנו להחזיר לרבה ולחסידים את הספרים למקומם האמיתי, ספריית לובביץ' ב-770. את התוכנית הזו ילוו כל העת כתב צבאות השם החייל מנדי שוורץ, שנמצא בחצר ביתו של הרבה בבייס חיינו. וכאן באולפן הרב מנדל ליפסקר מצעירי חב"ד שמעורה היטב בפרטי הפרשייה. יחד ננסה להבין איך עושים כל מאמץ כדי להחזיר את הספרים במהרה למקומם. מנדי, אנחנו מתחילים איתך. אתה מביא לנו שיחה שהרבה אומר ממש בימים האחרונים, שיחה שקשורה לספרים. כן אוכם, כמו שאמרת, לפני כמה ימים הרבי אמר שיחה קצרה, שבה הוא מדבר על הצורך והמעלה של קניית ספרים, שבזה מקיימים מצוות עשה של כתיבת ספר תורה, מדאורייתא ומדרבנן. דרך אגב נוחם, מיד לאחר השיחה הרבי חילק $2 לכל מי שהיה במקום, אחד להצדקה והשני לקניית ספר. תודה לך מנדי. בואו נראה. זה חתוג, was verbunden mit Sforim, mehr sicher ist die Zeit noch einmal der Monnen. Die Linie von Sforim ist wie Mevuil in Poski, das verbunden mit der Mitzvah Sesem in Atero, von der Mitzvah Ksiva von der Sefer Tero, was hat mich in sich der Meile, weil das die letzte, der letzte Mitzvah von der Tariag Mitzvah in Sefer Hatero, das ist Gott die letzte Mitzvah von der Tariag Mitzvah ist bei Sefer Hatero. Ich sehe es, dass wie jede Sache verbindet sich mit Ayinischol Zdoko. Darf mehr sein und Ayinischol Chidush käme nicht zu einer solchen Sache. Auf mich Status sein, sagt durchgeben, $1 zu jedem, was ich will, nur nehmen, soll der Fund nutzen, $1 auf Zdoko Kerogil, verbunden mit Ayin oder von Käfen Neues vor ihm oder verrichten Altes vor ihm oder geben dem Dollar einen zweiten Lieden, als der zweite Result, ich nutzen das auf der Mitzvah Amuro. הרבה אומר שהגניבה היא גזירה משמיים וקטרוג על חסידי לובביץ' ופעילותם בכל קצוות העולם. את עמוד התפילה נקדיש לניגון אוצו, איצו וטופור, שבעזרת השם ירדו כל הגזירות שמרחפות מעלינו. את הניגון לקחנו מכינוס הרלי לחיילי צבאות השם שנערך לפני כמה חודשים ב-770. והעמוד השלישי, צדקה בקופת הצדקה של ציווס השם, אותו הקים הרבה שליטה,
הצבא שלו נח אפילו לרגע אחד מהמלחמה שלו ביצרורה בכל הכוח. נוחם, אם כבר דיברת על צדקה, אני רוצה להראות לך קטע שבו עובר חייל בצבאות השם לפני הרבי בחלוקה שסיפרתי לך עליה. הרבי נותן לו $2, אחד לצדקה והשני לקניית ספר. אז כמו שראיתם, הרבי אומר לילד לעשות משהו עם $1. אם לא לקנות ספר, אז לפחות לתקן איזה ספר. תודה מנדי, שקוייך. הרבי רוצה שנתעסק כל הזמן עם העניין של הספרים, וזה ורק זה מה שיציל אותנו מהגזירה הזו. אני רוצה לפנות אליך, הרב ליפסקר. אתה מצעירי חב"ד, מעורה היטב בכל הקשור לפרשייה, עם התמימים, הברורים. איזה הוראות חדשות אתה יודע שניתנו מהרבי בקשר לפרשייה הזו, דברים חדשים? לפני כמה חודשים הרבי חזר מהאוהל, בשעה מאוחרת מאוד בלילה. ובפיו 2 הוראות מרישות. הוראה אחת שיכתבו על הבית של הרבי את המילים בית אגודת חסידי חב"ד. והוראה שנייה שיבנו בכפר חב"ד העתק של הבית של הרבי בניו יורק, ובתוך הבית יבנו ספרייה גדולה. הרבי גם אמר שהוא ישלם עבור הוצאות הבנייה. אז הרבי משלם על הוצאות הבנייה כדי לבנות בית לרבי, נחלה של הרבי. אבל למה לבנות דווקא ספרייה בתוכו? כמו שאמרת בהתחלה, זו גזירה משמיים. וכאשר יבנו ספריות והשתמשו בספרים, אז בעזרת השם, בזכות לימוד התורה, תבוטל הגזירה. והספרים יחזרו למקומם. בעזרת השם. הרב ליפסקר, מי שעכשיו מתגלגל לידיו איזשהו ספר מהספרייה של הרבי, מה הוא צריך לעשות עם זה, עם הספר? וואו, הרבי אמר שכל ספר שלא נמצא במקומו, הוא כמו פצצה מתקתקת, ועליו להחזיר את הספרים מיד למקומם. תודה לך, הרב ליפסקר, לבינתיים. אני רוצה כעת לפנות אל הצופים שלנו עכשיו. שימו לב, דברים חדשים ומרעישים. כל מי שיודע על הספרים מהספרייה של הרבי אצלו, אצל אנשים שהוא מכיר, חייב להחזיר את הספרים לבעלים, לספרייה של הרבי. זה פצצה מתקתקת, כמו שהרבי אמר. נוחם! כן, מנדי. אני רואה שעברת מקום, איפה אתה נמצא? זה בדיוק העניין, אני נמצא עכשיו בכניסה לבית המשפט. בית המשפט? מה קרה? יש בעיה גדולה. מה הבעיה? הגנב טוען שהספרים שייכים לו, וכרגע מתחיל משפט. מה יהיה בגורלם של הספרים? אני לא יודע בדיוק מה לומר, אבל אני יודע שמה שקורה בפנים, התלמידים החליפו את ספרי הלימוד בספרי תהילים. הם מתפללים יחד עם כולנו שהשופטים יכריזו שהספרים חייבים לחזור לספרייה. תודה לך מנדי, אנחנו ממתינים כאן, תעדכן אותנו מיד בכל התפתחות או עדכון חדש שיהיה לך. אנחנו כאן וגם הצופים במתח גדול מאוד. הרב ליפסקר, אנחנו מקבלים עדכונים עכשיו על משפט שמתנהל ממש ברגעים אלו. אתה ידעת על המשפט הזה? כן, נוחם. ומה שמעניין שגנבים ברוב חוצפתם רצו שהרבי יבוא לבית המשפט להעיד. והשופט הגוי פסק שהרב מלובביץ' לא יבוא לבית המשפט, לא יקום ולא יהיה. אמרו על כך החסידים שהמלך לא מעיד ולא מעידים עליו. נוחם, אתה שומע? כן. רק רגע, הרב ליפסקר. כן, מנדי, אני איתך לגמרי. אני לא מאמין שאני אומר את זה. דידה נוצח, אנחנו ניצרנו. השופט פסק כי הספרים יחזרו לבית הרבי. כמו שאתה רואה מאחוריי, נוחם, החסידים שמחים ורוקדים. לא נראה לי שהייתה שמחה כזאת פעם אצל חסידי חב"ד. מנדי, תנסה לעצור אולי אחד מהאנשים שיוצאים מבית המשפט כדי לקבל ממנו קצת מידע, אולי תיאור על השמחה, זה בשורה גדולה. ברשותך, נוחם, נמצא לידי אחד הבחורים. שלום לך. שלום. מה יש לך להגיד על מה שקרה כאן היום? אין לי מילים של שמחה להגיד מה שקורה כאן. כמו שהרבנית אמרה, הרבי והספרים שייכים לחסידים. כן, נוחם, כמו שאתה רואה, השמחה בלתי פוסקת. ברשותך, אני אצטרף למעגל הריקודים. להתראות בינתיים. בהחלט, מנדי. לך לשמוח, אנחנו איתך ביחד. תודה לך על הדיווחים השוטפים. תודה גם לך, הרב ליפסקר. שימחת אותנו. השמחה גדולה, הבשורה גדולה. דידה נוצח. את הניגון דידה נוצח חיברו כמה מתלמידי התמימים ב-770 בעת התוועדות רעים במוצאי שבת קודש ויצא בשנת תשמ"ו.
ניגון זה חובר בעיצומם של ימי משפט הספרים שהתנהל באותם ימים, מתוך ביטחון ותקווה ודאית, אשר בסופו של דבר יהיה דידה נוצח במשפט. הניגון הוא ניגון חסידי עתיק, והבחורים הצמידו לו את המילים שהפכו לסיסמת הניצחון, דידה נוצח.